The Public Transportation Security Unit, established in 2002 in order to prevent suicide terror attacks against buses, is due to be shut down at the end of December, despite fierce opposition from the Transport Ministry, Egged, and Israel Police. Transport Ministry spokesman Avner Ovadia told InfoLive TV that while the ministry opposes the move, it will uphold the government's decision. Gonen Cohen, head of the unit in Jerusalem, spoke to us about its activities. בעקבות גל הפיגועים הגדול של שנת 2002, הוחלט להקים את היחידה להבטחת תחבורה ציבורית. הקימו יחידה גדולה בתמיכת משרד התחבורה וחברות ההיסעים, שכוללת סדק של בסביבות שמקביל לגדוד בצבא באזור ירושלים. יש חלוקה של העבודה בהתאם לריכוזי הקהל ורגישות האוכלוסייה, במטרה לסכל ולמזער את כמות הנפגעים כתוצאה מהטרור שהלך וגבר פה במדינת ישראל. בימים האחרונים עלה לכותרות נושא של סגירת היחידה על מנת לחסוך בכספים. איך שאנחנו רואים את הדבר, מדובר בצמצום ובחיסכון של כסף, שוב, על חשבון האזרח ועל חשבון ביטחונו, ובהתאם למה שמתרחש לאורך כל הדרך, הפקרת חיי אדם לצרכים כלכליים, תמחור של חיי אדם, ואנחנו צריכים היום לחיות עם המציאות הזאת, לנסות ולהמשיך לתפקד למרות האיום הגובר של סגירת היחידה, ולמעשה הפסקת הפעילות שלנו והיכולת שלנו להגן על חיי אדם. היחידה הצליחה למנוע פיגועים בשנים האחרונות או לתפוס מחבלים פה באזור ירושלים? מתחלק לשניים. אחד, אירוע באר שבע המפורסם, שני מאבטחים שלנו, של היחידה שלנו, שפשוט הקריבו את עצמם על מפגע מתאבד והצילו חיים של עשרות אנשים למעשה בגופם. למזלנו ובדרך נס גם הם נשארו בחיים. מעבר לזה יש עדויות על פי חקירות שנערכו על ידי השבק של מקרים של מחבלים שנסוגו מביצוע פיגועים פה בבירה עקב הפעילות של היחידה שלנו. אתה יכול לתאר את המציאות שתהיה באמת אם יסגרו את היחידה? אני חושב שיכולת התיאור שלי מוגבלת, אבל לכל אזרחי ירושלים אני יכול להגיד, ולכל אזרחי מדינת ישראל, שבשורה התחתונה הטרור הפלסטיני כנראה לא עוצר פה. ואני רק יכול להזכיר את שנת 2002, שבגללה קמה היחידה, שאנשים פשוט היו קמים בבוקר, עולים לאוטובוס ומשאירים את הצוואה בבית, מסיבה פשוטה שלא היה ברור אם הם יגיעו לנקודת היעד שלהם עם האוטובוס. Dubbed the bulletproof vests of the nation, the security guards in the unit are a mix of newly discharged soldiers and students. אני עובד כבר 4 שנים ביחידת מגן. איך ששארתי מהצבא הגעתי לפה. אני ירושלמי, מכיר את כל מה שקורה מבחינת פיגועים בירושלים וכל הדברים האלה, בגלל זה התגייסתי גם ליחידה אותי. יום העבודה שלנו מתחיל מאוד מוקדם, מאוד מוקדם בבוקר, לפני האוטובוסים. כל המאבטחים שלנו מכירים את כל הצירים בירושלים, את כל הצירים של כל המאבטחים, שככה שלא תהיה בעיה להעביר מאבטח ממקום למקום. יש לנו עוד סוג מסוים של מאבטחים, שזה מאבטחים סמויים, שנמצאים בכל מיני גגות מסוימות, נמצאים בתוך התחנות, לאו דווקא על מדים, אלא גם סמויים, שאזרחים לא מבדילים בינינו לבין האזרחים. בגדול מה שאנחנו עושים זה לתת לאנשים הרגשה הרבה יותר טובה לנסוע באוטובוסים, וזה מה שאנחנו, זה מה שקורה כיום, למנוע פחה באוטובוסים. אני דיברתי עם כמה וכמה מאבטחים שלנו, גם אני בתור מאבטח הרגשה לא כל כך טובה, שאין לך ביטחון בעבודה, שאין לך עבודה מסודרת. הרגשה פה של המאבטחים היא ירדה קצת, כי אנשים שחוששים, שחוששים לפרנסה שלהם. InfoLive TV accompanied Cohen on his rounds in Jerusalem. לאור הניסיונות בעבר של מפגעים מתאבלים
להתחזות לחרדים או חיילים, ישבנו עם רבנים על מנת ללמוד את כל זרמי הדת, והיום כל מאבטח אצלנו שמגיע ליחידה מקבל מצגת מלאה עם כל הנואנסים של כל הזרמים בדת, של כל החסידויות, על מנת שנוכל להתמודד גם עם הדפה הזאת בדרך היעילה ביותר. Over a quarter of a million civilians use the buses in Jerusalem daily. On hearing of plans to shut down the unit, passengers are concerned. חבל, אבל אם אין תקציב, מה אפשר לעשות? זה יהיה מאוד עצוב וחבל, כי זה נותן את התחושה של הביטחון. אתה רואה מאבטח עולה באוטובוס מסתכל. מה עושים? אנחנו כעיקרון חלק ממערך ההבטחה של התחבורה הציבורית. ההבדל בינינו ובין המאבטחים שאנחנו עובדים על ללא מדים, על אזרחי. אנחנו מתערים בין הקהל, נכנסים לתוך הקהל, האוכלוסייה, מסתכלים על אנשים, אם צריך בודקים, שמים כובע זיהוי, מציגים תעודות ובודקים את האנשים. האפקט של זה שפשוט לא מזהים אותנו. פשוט אם יש מישהו חשוד, ההגעה שלנו אליו היא סמויה, יותר קל לנו להגיע אליו בלי שהוא יבחין בנו, לא בולטים, יכולים להשתלט עליו בקלות. כמה שאני יודע, בשנתיים האחרונות אין פה פיגוע, ואני עובד פה כבר 5 שנים. כנראה שזה עובד, זה נותן את התשובה. In an ideal world, there should be no need for security guards, but in reality, Palestinian terror continues. If the government goes ahead and shuts down the unit, only time will tell if it was the right decision, or whether once again Israelis will be plunged into a horrific reality everyone prefers to forget.